מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם, תחיו. פשוט חבר מועצת העיר, אריה קינג, דב קלמנוביץ', ברוכים הבאים. קהל קדוש, השם יברך אתכם וריקותי לכם ברכה עד בלי די. השיעור לעילוי נשמת יצחק בן רבקה ואשתו שמחה בת חנה ולרפואה שלמה לחנה בת שמחה וליעקב בן פרלה שהשם ישלח להם רפואה שלמה מן השמיים. הרב אלישע בן בלהה ברטה שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אנחנו נמצאים בפרשת וירא שכולה פרשה של חסד. ממש חסד בלי גבול. מתחילה באברהם אבינו שהוא נותן לאנשים ערביים שמשתחווים לאבק שברגליהם שפע גדול, חכמינו אמרו שאחת בשבילהם שלושה בני בקר כדי שלכל אחד יהיה לשון בחרדל. כמה? שפע כזה גדול עד כדי כך נראה שפע גדול, ובאמת זה היה דרכו של אברהם. אצלו הכל היה בגדלות, ממש בגדלות. הקדוש ברוך הוא אמר לו ואשך לגוי גדול, נתן לו שפע גדול של פרנסה. אברהם כבד מאוד במקנה, בכסף ובזהב, עושר גדול. יש כאלה שהעושר הגדול מבלבל אותם, כמו לוט למשל. לוט בא, הלך עם אברהם, השאיר בגלל אברהם, גם הוא היה, אבל מה זה גורם לו? גורם לו צרות עין, צרות עין באברהם, לומר לאדם שאין לו ילדים, ממילא אין לך ילדים, ממילא נירש אותך, ממילא זה שלנו, אז ממילא כבר נגנוב ונגזול. יש לך, זה מה שאתה עושה עם זה? אתה... העושר מביא זכיחות דעת, מביא עד שבסוף, לא במקרה, מתגלגל לוט ומגיע לסדום. שגם שם, מרוב עושר, גאון סבעת לחם, מרוב עושר הם מגיעים לזכיחות ולהפקרות שהשם ירחם. אבל אברהם, העושר הגדול מביא לו חסד גדול, שלפעמים לא נתפס בעינינו, וזו הדוגמה של מה שהוא מביא שלוש לשונות בחרדל. מול החסד הגדול של אברהם, יש את האנטי חסד של סדום. יש אור החיים מאוד חשוב, ממש. אני, שלמדתי אותו, פשוט היה בשבילי תורה, איך כתוב? יש תורה שאתה אומר, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב הכסף, נכון? כשראיתי את האור החיים הזה ואת הרש"י בסוף הפרשה, משהו מבהיל. אני אומר לכם, תתבוננו בזה, תראו שזה פשוט מסדר לכם את כל העולם. אומר רש"י, על הפסוקים שמופיעים בסוף הפרשה, מיד אחרי העקדה, והיא אחרי הדברים האלה, ויוגד לאברהם לאמור, אני ילדה מלכה, גם היא בנים לנחור אחיך, את עוץ בכורו ואת בוז אחיו, ואת כמואל אבי ארם, ואת כסד ואת חזו ואת פלדש ואת תדלף ואת בתואל, את מי זה מעניין? ובתואל ילד את רבקה, ופילגשו ושמה ראומה. עכשיו יש לנו חידוש מעניין על הפילגש שלו. ילדה, ותלד גם היא, את טבח ואת גחם ואת לחש ואת מאחה, וככה מסתיימת הפרשה. ואת מי זה מעניין? כן? אז אומר לנו רש"י, זה מאוד מעניין, כי אם אתה שם לב, יש פה שמונה בני גבירה, ובני גבירות וארבע בני שבחות, כמו שעתיד להיות אחר כך אצל יעקב אבינו. 12 שבטים, בו 12, פה 12. רש"י מספר ורומז ולא מספר לנו למה. אור החיים הקדוש אומר, מה אכפת לנו ללמוד את סדר הנולדים מנחור, גם מפילגשור ומומה לי לא דבר? ואז הוא אומר כלל מבהיל, דע! כי כשתתנוצץ נפש צדיק מופלט בעולם הזה, או צדקת כרבקה אם כל זרע הקדושה. כשמגיעה קדושה גדולה כמו רבקה,
אם כל זרע הקדושה. או שמגיע צדיק גדול, מכיוון שהיה התערובת של טוב ורע בחטא אדם הראשון, באבונות ימצאון בשכנותה נפשות גדולות מחלק הקליפה. באה נשמת רבקה, יש לה בתוכה 12 שבטים שעתידים להיוולד מהבן שלה, כבר באות 12 קליפות בהשוואה, 8 לגבירה, 4 להשבחות. ובעומדה יעמודו, ובצאתה לעולם יצאו כולם בשכנותה, וכל אחד הכיר בחינתו, רבקה העיר אורה בקדושה, וזולתה כמוץ יסוער. לכן הודיע כתוב כל האומות שיצאו מן החור, שבתוכם הייתה מרגלית טובה, רבקה עם עליו השלום. מבהיל מה שאומר אור החיים. אתה רואה קדושה צומחת, לידה צומחת הקליפה, ממש עוטפת אותה. אנחנו היום מבינים את זה טוב, מה שאנחנו רואים, מה שקורה בארץ ישראל. זה פלא גדול, כן? כל הערבים שנמצאים בארץ, הם רובם הגדול, הגיעו אחרי שאנחנו באנו. כשצומח פרי, צומחת גם הקליפה מסביבו. וזה גם מה שקורה בפרשה. אתה רואה את החסד הגדול של אברהם אבינו, מה אתה שומע מיד אחר כך? את סדום ועמורה, שזה בדיוק הקליפה של החסד. הפך החסד. זה סדום ועמורה. ושוב אתה רואה אצל אברהם חסד שהוא מתפלל על, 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 על סדום, שזה שוב, הם כאלה עקומים, והוא מלא עליהם חסד. ויש גם כן חסד עקום בפרשה. זה מאוד משמעותי, כי תכף נראה שהגמרא אומרת, חסד עושים אותו יחד עם דין. אמר רבי אלעזר, כל העושה צדקה ומשפט, זאת אומרת צדקה מדויקת, כאילו מלאו לעולם כולו חסד, שנאמר אוהב צדקה ומשפט, חסד השם על הארץ. אם אתה עושה צדקה נכונה ומדויקת, אז חסד השם על הארץ. שם אתה אומר כל הבא לקפוץ יקפוץ, כל אחד יכול לתת צדקה? אומרת הגמרא לא. לא כל אחד יכול לתת צדקה, צריך אנשים שיודעים איך לתת צדקה. אני אומר לכם, מוריי ורבותיי, עם התעסקות שלי עם חסד, ראיתי כמה פעמים שיש ארגוני חסד שאתה נותן להם, וזה לא באמת חסד. כי זה מזכירים, מזכירות, כל מיני. אתה רוצה לתת צדקה? תן צדקה הכי טובה שאתה יודע. תחפש את הגבי צדקה הכי טוב שיש לך. וברוך השם יש פה בכנסת כמה גבי צדקה צדיקים. אתה יודע שהם לא לוקחים מעשרות, הם מעבירים את הכסף ישר למקום הזה. ולא כל מיני עמותות מפרסמות באלפי שקלים, אתה לא יודע מה יוצא עם זה. אומרת הגמרא, לא כל אחד זוכה לתת צדקה כמו שצריך. מה יקר חסדך אלוהים? זה דבר יקר לעשות חסד אמיתי. ולכן אדם צריך להתבונן, לתת את הצדקה שלו למקום שהוא מכיר. לכן חכמנו אמרו, אני אהיה עריכה קודמים, אתה מכיר אותם, אתה יודע מה? או גבי צדקה, שהוא כמו רבי חנינא בן דוסא. זאת אומרת, אפשרות שלך לתת צדקה, שזה יהיה מדויק. שנאמר, אוהב צדקה ומשפט, חסד השם עלה הארץ. לעומת זאת, אנחנו מכירים את החסד של לוט. לוט רוצה להציל את האורחים שלו. אז מה הוא אומר? הנה נא לי שתי הבנות אשר לא ילדו איש, הוציאה נא את עין עליכן ועשו להם כטוב בעיניכן. זה חסד. הוא רוצה להזיר, להציל את, את האורחים שלו. ככה עושים חסד. זו הדרך לעשות חסד. הוא בא ממקום של חסד ותראה לאיפה זה הגיע. אותו דבר, אנחנו רואים אצל אבי מלך. אברהם מתפלל עליו, לפקוד את המלך. אבל יש בהמשך הפרשה חסד שנראה כמו דין, והוא החסד הגדול ביותר שיש. נראה כמו דין, והוא החסד. איפה? פעמיים אנחנו מוצאים את זה. פעם אחת אנחנו מוצאים את זה כששרה אומרת לאברהם, גרש את האמה ואת בנה. ואברהם, קשה לו, ויראה הדבר מאוד בעיני אברהם ולאת בנו.
והקדוש ברוך הוא אומר לו, אל ירע בעיניך, אל תצטער על הנער ועל עמתך. כל אשר תאמר אליך שרה, שמע בקולה, כי ביצחק... זה נראה כמו דין, נכון? שרה מגרפת את אגר, אבל באמת זה חסד גדול, למה שבסופו של דבר, באופן הזה צומח עם ישראל, ואנחנו נראה את זה בהמשך, שגם בעקדה זה נראה כמו דין. נכון? לך תעקוד את בנך, השם ירחם. אבל מה התוצאה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כי ברך ורחך, והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, וככל אשר על שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ. זאת אומרת, בזכות מה שאתה עשית, בזכות מה ששרה עשתה, כל העולם התברך. נו, זה חסד. זה החסד. זה החסד הכי גדול שיש. בהתחלה זה נראה כמו דין. צריך לגרש את האמה ואת בנה. צריך לקחת את יצחק לעקדה. אבל בסוף זה מתברר כחסד הכי עליון שיש. לכן הקדוש ברוך הוא מתערב בין אברהם לשרה ואומר לאברהם, מה שאומרת לך שרה שמע בקולה. חכמינו אמרו בגמרא ביטוי חריף. במדרש כתוב, ממש ביטוי מאוד חריף. אומר חכמינו במדרש, מכאן אתה למד שהיה אברהם תפל לשרה בנביאות. רש"י מביא את המדרש הזה, מדרש רבה. מה זה תפל? נשמע לא טוב, נכון? אברהם תפל לשרה בנביאות? זאת אומרת, כל ברית בני בתרים, כל ההבטחות שאנחנו מכירים מאברהם אבינו, זה מדרגה אחת. שרה רואה הרבה יותר רחוק. הנבואה שלה הרבה יותר עוצמתית. אגב, שמעתי פעם פירוש, זאת הסיבה שהקדוש ברוך הוא מקפיד על שרה ולא מקפיד על אברהם. אברהם צוחק, ורבקה, ושרה צוחקת, נכון? על אברהם, אף אחד לא מעיר לו שום הערה. ושרה שצוחקת, למה זה צוחק על שרה? מה זה פה, אין שוויון? לא, אין שוויון. מכיוון שהכוח הראייה של שרה הוא כזה גדול, מה צוחקת? מילא אברהם צוחק, מופלא בעיניו, שאדם בגיל 100 שנים יוולד לו בן. אבל שרה שגדולה מאברהם בנביאות, והיא מסוגלת לראות כל כך רחוק, לא מתאים לך. לכן שואל אברהם, הקדוש ברוך הוא, למה זה צחקה שרה? למה היא צוחקת? כן? טוב, נחזור לענייננו עכשיו. אז כל הפרשה מלמדת אותנו הלכות חסד. וכמו שהגמרא אמרה, אתה לומד חסד, חסד עושים אותו עם משפט. כן? אוהב השם צדקה ומשפט, יש לך גם צדקה וגם משפט, חסד השם על הארץ. וזה דבר שאדם צריך ללמוד אותו. כי לפעמים, אני אומר לכם, אדם צריך לדעת לפעמים איפה הוא נתן מצוות הצדקה. עולם חסד ייבנה, כן? אבל צריך מאוד להיזהר שזה יהיה ביחד, כן? וכאן אני רוצה ללמד לכם כמה הלכות שקשורות להלכות חסד. אז קודם כל, מהפרשה של השבוע, הרמב״ם בהלכות מתנות עניים, לומד הלכות צדקה. ובהלכות אבל הוא לומד הלכות גמילות חסדים. צדקה וגמילות חסדים זה שני דברים שונים. הגמרא אומרת את ההבדל ביניהם, ומיד נגיע לזה, אבל נקרא לכם קודם כל מה כתוב על צדקה. אומר הרמב״ם, חייבים אנחנו להיזהר במצוות צדקה יותר מכל מצוות עשה. שהצדקה סימן לצדיק זרע אברהם אבינו, שנאמר, כי ידעתיו למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו לעשות צדקה. עד כדי כך זה חשוב הדבר הזה, שכתוב בהלכה, בהלכות באבן העזר, איך יודעים אם אדם הוא משפחה מיוחסת או לא? איך אתה יודע? אולי תרבבו בתוך המשפחה עמים זרים. אז אומרת הגמרא, המשנה,
וכך כתוב בשולחן ערוך אבן העזר, כל המשפחות בחזקת כשרות, ומותר לישא מהם לכתחילה, אנחנו לא חוששים שם יתערבו בהם פסולים. אבל אם ראית שתי משפחות שמתגרות זו בזו תמיד, או שני בני אדם שמתגרים זה בזה, או משפחה שהיא בעלי מצב ומריבה תמיד, או ראית איש שהוא מרבה מריבה עם הכל ואז פנים ביותר, חוששים להם וראוי להתרחק מהם שאלו סימני פסלות הם. וכן כל הפוסל אחרים תמיד וכו'. ומי שיש בו עזות פנים ואכזריות ושונאת הבריות, ואינו גומל להם חסד, חוששים לו שמא גבעוני הוא. זה לא דרשות, זה הלכה בשולחן ערוך. זאת אומרת, צאצאי אברהם אבינו הם גומלי חסדים. זה משהו בטבע שלהם. ולכן אומר הרמב״ם, אדם צריך להחזיק, אם אדם רוצה לטפח בתוכו את מה שנטע בתוכו אברהם אבינו, זה צדקה יותר מכל מצוות עשה. ואין כיסא ישראל מתכונן ודת האמת מתכוננת, אלא בצדקה, שנאמר בצדקה תיקונני. ואין ישראל נגלים אלא בצדקה שנאמר ציון במשפט יפדה ושווה בצדקה. זאת אומרת, כל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו, התקיימו כשתאחוז במידות אברהם אבינו. אם הוא נתן צדקה, תן את הצדקה. זה צדקה. חסד מה זה? הגמרא אומרת, מה ההבדל בין צדקה לבין חסד? שני דברים שונים. מה ההבדל ביניהם? זה כתוב, נקרא לכם, את מעלת, את האמר, תנו רבנן, בשלושה דברים, גדולה גמילות חסדים יותר מן הצדקה. אחד, שהצדקה בממונו. בגמילות חסדים, בין בממונו, בין בגופו. צדקה היא לעניים, בגמילות חסדים, בין לעניים, בין לעשירים. אתה רואה העשיר, אתה רואה איזה אדם עשיר עצוב, ואתה משמח את ליבו. אתה גמלת לו חסד. אתה רואה איזה עשיר שחולה, ואתה הולך לבקר אותו. לא עליכם אבל, אתה הולך לנחם אותו. כן? אתה נותן לו עצה טובה, זה גמילות חסדים, זה ההבדל בין צדקה לגמילות חסדים, שצדקה היא רק לעניים, וגמילות חסדים זה בין לעניים בין לעשירים. ועוד כתוב, צדקה זה לחיים, גמילות חסדים בין לחיים, בין למתים. עוד יש הבדל בין צדקה לגמילות חסדים, שצדקה הכלל שלה, אדם נותן מעשר צדקה, ומבזבז, לא יבזבז יותר מחומש. רק 25%. אבל גמילות חסדים, זה, אנחנו אומרים את זה כל בוקר בתפילה, אלו דברים שאין להם שיעור, נכון? הפאה והביקורים והרעיון בגמילות חסדים, ותלמוד תורה כנגד כולם, זאת אומרת, גמילות חסדים אין לה הגבלה. זה לא חומש ולא מעשר. אם צריך לבקר חולים יותר מאשר מעשר מהזמן שלך, אז תן יותר מהמעשר. וכן על זה הדרך. הגמילות חסדים היא לא מוגבלת בעשירית או בחומש, ואנחנו בפרשה רואים באמת שאברהם אבינו עושה חסד בלי גבול, בשפע גדול, רץ לקראתם, והשתחו הפעם, מה אתה משתחווה להם? ישנו תחת העץ, רוסי והסויגות, ליפות להם לחמים, אתה חולה, אתה פטור, הקדוש ברוך הוא, אתה באמצע נבואה, מה אתה? לא, אברהם מתאמץ מאוד בסיפור הזה, וזה המעלה של החסד, כן? ועוד אומרת הגמרא, יותר מזה, אין צדקה משתלמת, אלא לפי גמילות חסדים שבה. שנאמר, זירו לכם בצדקה, אבל קיצרו לפי חסד. אני אספר לכם סיפור, שפעם הייתי ילד, לא זוכר בן כמה, אני חושב בן 6, ככה נדמה לי, אולי 7. ואני זוכר, אבא היה לוקח אותנו, זה שיעורי תורה, אם היינו רוצים, או לכל מיני, אני זוכר אותו, היה באיזה אזכרה. ואמר, מה זה זרעו לכם את צדקה וקיצרו לפי חסד?
אז הגמרא אומרת שכל הצדקה משתלמת לפי החסד שבה. זאת אומרת, כמה החסד שנתת, זה הדבר הכי חשוב. כמה טרחת, כמה זה הועיל, כמה זה השפיע. כן, לפעמים אתה נותן צדקה, זה נתת לבן אדם 2 שקל, זה יכל לעלות לרכבת לפני שתברח לו. אז אמנם 2 שקל, אבל זה הרבה חסד יש בה. אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבה. אבל הרב הסביר, אומר, אם אדם נותן צדקה, לפעמים הוא נותן צדקה 1,000 שקל, ופתאום מחשיבים לו 100,000 שקל. אז איך זה יכול להיות? הוא אומר, זה כתוב, זירעו לכם את צדקה. אתה שם כסף בקופה, זה כמו ששמת גרעין באדמה. זה צומח. אדם נותן, זה צומח. אני לא הבנתי את זה פעם. אז פעם מישהו אמר לי, איזה גביר אחד אמר לי, שכמו נותן צדקה, הוא מקפיד לתת צדקה דווקא בארץ ישראל. אמרתי לו, לא, מצוין, אני מסכים איתך, זה בסדר, אבל למה? אז אני אגיד לך, נניח אני נותן צדקה לישיבה בארץ ישראל, כן? אז נתתי נגיד 1,000,000 שקל, בסדר? האברכים קיבלו את הכסף, חלק מהכסף, שלמו אחר כך למכולת, עוד יהודי בארץ ישראל הרוויח. חלק ישלמו אותו לתלמוד תורה של הילדים, עוד מישהו ירוויח. אומר, אני נותן 1,000,000 שקל, בסוף אני תרמתי לא ל... תרמתי להרבה אנשים, הכסף הזה מתגלגל, בסוף אפילו מס הכנסה מרוויח ממנו, עושים ממנו כבישים, הרבה ברכה, אבל אני תורם למישהו בחוץ לארץ, מה שתרמתי, תרמתי, אחר כך הכל הפך להיות לגויים, מה עשיתי? אז הוא אומר, לכן כתוב, זירעו לכם את צדקה, אתה נותן צדקה, אתה חושב שאתה נותן צדקה לנקודה אחת, אבל באמת אתה נותן הרבה. האמת היא, אני, כשהרב סיפר את זה, הייתי ילד, אמרתי, מה, איך יכול להיות? אתה נותן שקל, אז היה לירות. אתה נותן לירה וזה צומח. ילד ככה, הדמיון שלו מתחיל לעבוד. איך זה מתחיל, איך הלירות צומחות להם בתוך הקופה. אבל עם השנים, אתה ככה, אתה שומע משהו, אתה מהרהר בו וחושב בו ומחפש אותו. באמת זה נכון. אני ראיתי בחוש, אני אספר לכם מעשה שהיה. היה יהודי אחד, קוראים לו דויץ'. יש לו גמח ש... תמיד מחלק עם חדי פיסחה, יחד עם הרבה צדיקים אחרים. והוא סיפר לי פעם שאבא שלו היה עושה חסדים, והיה כל ליל שבת מביא לבית שלו כל מיני אנשים שישנים על הספסלים. בקיצור, הוא אומר, היו באים לבית, והשולחן היה כזה נקי, מצוחצח, כל מזלג היה מבריק, וכל המפה הייתה מאומלנת, והיו באים אנשים מהבוץ, עם הלכלוך, עם הכל. יושבים, אוכלים, אם מברכים, לא מברכים, ריח, מי יודע, לא משהו. ואבא שלי אומר, תכבדו אותם, אתם אוכלים על שלוחן נקי כל השבוע, הם פעם בשבוע אוכלים, תן להם לאכול, הם היו אוכלים, אחר כך היו נכנסים למיטה של אבא שלי, ישנים שם, עם הבוץ. בקיצור, ואבא שלי כל החיים חינך אותנו, שאנחנו, אומר, סוף סוף, פעם אחת ישנים על מיטה, אתה כל החיים שלך ישנים על מיטה, הם תמיד ישנים על ספסל, תכבד אותם. וככה, כל שבת ככה היה. והוא סיפר איך הוא חינך אותם בחסד. יום אחד הוא בא אליי הדויץ הזה, הוא אומר לי, תשמע, השנה אין לי כסף לקמחא דפסחא. אין, לא הצלחתי לגייס. טוב, נכנס לי בראש, כמה שעות אחר כך אני פוגש איזה גביר אחד. בלי שום כוונת מכוון, סיפרתי את הסיפור על דויץ, איך שהיו באים בליל שבת, כמו שסיפרתי לכם עכשיו. הוא כל כך התרגש מהרעיון, אני מספר לכם עובדה, הוציא פנקס צ'ק מהכיס, כתב לי צ'ק 670,000 דולר. ככה. 670,000 דולר. לא, לא בדיחות, אמיתי. אני זוכר, זה אפילו היה בט"ו בשבט זה היה. אמרתי בליבי, בשמיים, על שם מי זה רשום, גם עליו בטוח. אבל גם על הדויץ' הזקן הזה, שעשה חסד עם עניי ירושלים. זרעו לכם לצדקה וקיצרו לפי חסד. אז מה ששמעתי מאבא לפני הרבה מאוד שנים, ראיתי בעיניים איך זה קורה. איך אדם עושה צדקה, עושה חסד, אכפת לו, זה לא צדקה, זה חסד, להביא עניים לבית שלך, זה חסד גדול. איך זה צומח אחרי לא יודע כמה עשרות שנים, פתאום מישהו שומע, נדבק בזה גם, בטח, גם מסתומה, גם אנשים אחרים. אני יודע אנשים, שמהכסף, אני יודע, לא ש... יודע אנשים שקיבלו את החלק מה...
קמחא דפסחא הזה. אומר, באדם, קיבלתי קמחא דפסחא, אבל באמת אני לא צריך. השכן שצריך יותר, לוקח את מה שקיבל, מעביר לשכן שלו. עוד פעם, הנה עוד חסד. זה צומח החסד הזה. כשאדם עושה חסד, זה... בקיצור, אז הבנתי מה שהרב אמר. אז אמרתי לכם, יש צדקה ויש חסד. מה זה חסד? יש הלכות של חסד מופלאות שנקראות הלכות לוויה. מה זה הלכות לוויה? לא כמו שאתם חושבים, לוויה שמלווים את הנפטר לבית עולמו, זה גם נכון. אבל יש משהו מאוד חשוב, וזה ממש, זה הלכות ציבור. אנחנו עכשיו נמצאים לפני בחירות, נכון? אז בבחירות, אנשים אומרים, בחירות, פוליטיקה, מה קשור אליהם? מה זה חשוב לי? לא. יש הלכות שרק נבחרי ציבור, יראי שמיים, יודעים לעשות אותם כמו שצריך. הנה דוגמה, אני אקרא לכם עכשיו. אומר הרמב״ם ככה. שכר הלוויה מרובה מן הכל. מה זה לוויה? שמלווים אדם בדרך. יש לך אורח, אתה מלווה אותו. והוא החוק שחקיקו אברהם אבינו. ודרך החסד שנהג בה. מאכיל עוברי דרכים, הוא משקיע אותם, הוא מלווה אותם. למה זה אברהם אבינו? שכתוב על אברהם שהוא ליווה את המלאכים. אז זה חוק שחקקו אברהם אבינו. וגדולה, הכנסת אורחים יותר מקבלת מהשכינה וכולי, שאנחנו לומדים את זה מפה. אז מה זה הליווי? למה היום אנחנו לא מלווים את האנשים? אז אומר הרמב״ם, בהלכות האלה, שמה בהלכות גמילות חסדים, אומר הרמב״ם ככה, מי זה שאחראי ללוות אנשים? זה מנהיגי הציבור, זקני העיר, ובית דין מתקנים שלוחים ללוות אדם העובר ממקום למקום. ואם יתעצלו בדבר זה, מעלה עליהם כאילו שפכו דמים. עד כדי כך. מה זאת אומרת? לא יכול להיות שאתה הולך בדרך ונוהגים אנשים בפראות. אתה הולך בדרך, זורקים עליך אבנים. אתה נוסע בדרך, יורים עליך יריות. תפקיד מנהיגי הציבור לדאוג שכשאתה הולך בדרך, אתה בטוח. זה נקרא מצוות ליווי, וזה חוק שחקקו אברהם אבינו. שהוא מלווה את שלושת האורחים שלו, כן, כדי שלא יפגעו בהם בדרך. הם הולכים לכיוון סדום, מי יודע מי יתפוס אותם בדרך. הולך אברהם ומלווה אותם, כדי שלא יפגעו בהם. אומר, אברהם עשה את זה כאדם פרטי, אבל באמת זה מצווה ציבורית. ולכן, יעקב מלמד את יוסף, יוסף הולך להיות מלך, נכון? הוא מלמד אותו ללכות עגלה ערופה. מה זה ללכות עגלה ערופה? ללמד את האנשים, את המנהיגים, שלא ייתכן שאדם הולך בדרך ואין לו מה לאכול. הוא הולך לשדוד. זה אחריות שלך, אדוני, אתה מנהיג ציבור. ואדם שהולך לבחור, צריך לדעת, אני בוחר אנשים שהם משפיעים טוב, שהם מקיימים את הרמב״ם הזה, שאפשר ללכת בדרכים וביטחון. אנחנו אולי לא יודעים את זה, אבל בתקופת הטורקים, היה לנסוע מצפת לירושלים, פיקוח נפש. פיקוח נפש. פיקוח נפש. ללכת פה, באזור ליפתא, היה סכנת נפשות. הרב היה מספר, תמיד אומר, היום בליפתא, אומר, היו ערבים רעים צורעים. הוא אומר, פעם אחת הוא סיפר על ראש הישיבה, הרב עתיה. הוא אומר, שפעם אחת הוא... היה עסוק בלימוד תורה, ירד באוטובוס, במקום לרדת בבית שלו, ירד פה, והוא לא היה רואה טוב, והתחיל ללכת לכיוון ליפתא. אומר, מזל, מישהו ראה אותו, עצר אותו. אומר, ואלה סכנת נפשות. אבל זה, זמן, זה כבר זמן הבריטים. גם אז הם לא כל כך שמרו, לא ככה היה אכפת להם, קצת כן, קצת לא. אבל אומר הרמב״ם, את זה למדנו מאברהם, אבינו שמצווה, על מנהיגי הציבור לדאוג שהדרכים תהיינה בטוחות. וזה גמילות חסדים. אז אם אתם רואים פעם שוטר בדרך, תקריאו לו את הרמב״ם הזה. תקריאו לו, אתה מקיים מצווה שהוא חוק שחקקו אברהם אבינו.
אתה רואה איזה נגמר שעומד בדרך, שומר על האנשים, כן? זה חוק שחקקו אברהם אבינו, שהולכי הדרכים לא ייפגעו, כמו שנפגעים בזמן הטורקים או אפילו הבריטים, ברוך השם, בימינו יותר טוב, לא הכי טוב, צריכים קצת יותר לחקק את החוק הזה של אברהם אבינו, יותר להקפיד עליו. אבל אומר עליו הרמב״ם, זה מצוות גמילות חסדים. שזה גמילות חסדים, שלא עושים אותה בהתנדבות, אלא כופים על זה. זאת אומרת, בית דין כופים את הציבור, לשלם מכספם, לסחור שומרים, שיעמדו בדרכים, שיראו שאנשים הולכים בדרך, ואף אחד לא פוגע בהם. זה למדנו מאברהם אבינו, וזה גמילות חסדים שעושים אותה בכפייה. לוקחים על זה מס, כדי שהדבר הזה יתבצע. בית דין כופים על זה. וזה חלק מגמילות חסדים שהיא חשובה ביותר. ואם חלילה דבר כזה לא קרה, אז כתוב שבאים זקני העיר ואומרים, עדנו לא שפכו את הדם הזה, ועדנו לא ראו, כפר לעמך ישראל, הגמרא מקשה, וכי על ליבנו עלתה שבדין שופכי דמים, אלא לא בא לידינו, פטרנו בלא מזונות, ולא ראינו, ונחנו בלי הלוויה. זאת אומרת, זה האחריות של זקני העיר ושופטיה, שהדבר הזה יתבצע, וזה שוב, למדנו מהפרשה הזאת, מפרשת וירא, ממה שאברהם ליווה את האורחים שהיו איתו. אז מה למדנו מכל הדבר הזה? למדנו כמה הדבר הזה חשוב, לא רק להאכיל את האורחים, אלא גם ללוות אותם. בהלכה כתוב, כמה צריך ללוות? אז הגמרא אומרת, הרב ותלמיד עד עיבורה של עיר. איש לחברו עד תחום שבת, זאת אומרת, אתה מלווה אותו עד תחום שבת, זה עד העירוב ואחרי. תלמיד לרב עד פרסה, זה 4 קילומטר. והגמרא אומרת ששכר הליווי אין לו שיעור. ועוד כתוב בגמרא שלפעמים גם ליווי קצר זה שווה. כל המלווה את חברו 400 בעיר אינו ניזוק. זאת אומרת, אותו שליוו אותו. למה? לבאת אותו, אז קיימת בו כי מלאכה וצה ולך לשמוכה בכל דרך. עכשיו אספר לכם, שהרב עליו השלום, אני ראיתי במו עיניי, הרבה פעמים היה מישהו בא אליו, מלווה אותו עד הדלת. בשביל מה? המלאך הזה, שתנו ללכת לבד. לא. יש מצוות ליווי, אפילו אתה מלווה אותו רק 2 מטר, אתה שומר עליו. הגמרא מספרת, רבינה ליווה את רב בר יצחק, 400 בעיר, בא לידו עזק וניצול. הגמרא אומרת, למה ניצול? כי רבינה ליווה אותו. וכן בגמרא יש עוד כמה וכמה דוגמאות, איך היו מלווים וככה זה היה מועיל. אני מזכיר את הדבר הזה, מכיוון שכל מצוות ליווי, שאנחנו רואים היום, כל מיני מכוניות למשל, אתה רואה מכונית של המשטרה, של משטרת התנועה. כל משטרת התנועה שאתה רואה אותו, זה חוק שחקקו אברהם אבינו. אתה רואה משטרת התנועה, אתה מתחיל להאט, נכון? לוחץ על הברק קצת. מסתכל אם הכל בסדר. מה אתה מפחד מהם? הם עושים מצווה. הם עושים מצווה. הם עושים חוק שחקקו אברהם אבינו. צריך לשבח אותם, אתה נותן להם סוכריה בדרך. זה הלכות. למדנו את זה שוב מהפרשה של השבוע. עוד כותב הרמב״ם, האם חסד זה מצוות עשה מן התורה או מצוות עשה מדרבנן? תגיד, מה, למדנו מאברהם אבינו, והלכת בדרכיו, זה דאורייתא. אומר הרמב״ם, באמת, עיקר המצווה הזאת היא מצוות עשה מן התורה. כולה בכלל ואהבת לך כמוך. וכן הלכת בדרכיו. אבל פרטי המצווה הם מדרבנן. זאת אומרת, לבקר חולים, למדנו באברהם. כמו עכשיו הפרשה, שהקדוש ברוך הוא מבקר את אברהם. לנחם אבלים וכו' לכל הדברים שהזכרנו אותם, לשמח חתן וכלה, ולאדם בכל צורכיהם. כל הדברים האלה, אלה מצוות עשה מן התורה. ולא עוד, אלא שהעולם עומד עליהם. כך כתוב במדרש, אלמלא גמילות חסדים, אין העולם מתקיים אפילו שעה אחת. למה זה? כי הגמרא אומרת, כשאתה עושה חסד,
אתה חושב חסד, למה הוא טוב? כי זה יותר נוח לחיות בחברה שיש בה חסדים. כי זה יותר נעים לחיות במקום שיש צדקה. כי זה יותר נוח. אבל זה לא זה. זה לא רק זה. הקדוש ברוך הוא כשברא את העולם השפיע עליו חסד. אזן את העולם כולו בטובו בחן, בחסד וברחמים. בריאת העולם היא בריאה בחסד. העולם ברא אותו בחסד. עולם חסד ייבנה. וכשאתה עושה חסד, אתה הולך בדרכיו של הקדוש ברוך הוא. אתה דבק בדרכיו. ולכן העולם מתקיים על החסד שאתה עושה. כי זה כמו צינור החמצן של העולם. אם הקדוש ברוך הוא מחיה את העולם בחסד, אתה עושה חסד, אתה מחיה את העולם. יש סיפור שמובא על האריזל, שפעם אחת הארי ישב עם תלמידיו, ואומר להם, חלילה, עלולה להגיע מכת הרבה לצפת. אמרו לו, למה? אמר להם, יש איזה עני אחד, שנשברו לו הקדים, ואף אחד לא בא לעזור לו, והוא בוכה ומקטרג, ובגללו מכת הרבה מגיעה לכל העיר. אמרו לו, מי זה? אמר להם, מיד הלכו התלמידים שלו, אספו כסף ביניהם, רצו, קנו לו קדים חדשים, שתבינו, היום אדם רוצה מים, פותח את הברז, יש לו מים. אבל לפני 100 שנה, לא היה דבר כזה, אדם רוצה מים, מה עושה? הוא הולך עם הקד למעיין, שואב מים, מביא הביתה, נכון? ככה היו מתנהלים. אם אין לאדם קד, נשבר לו הקד, מה יעשה? היום, תגידו, מה הבעיה? קח בקבוק פלסטיק, תשתמש בו, אבל אז לא היה. אגב, בסוגריים, אסור לקחת בקבוק פלסטיק מהקופסאות האלה שבעיר. אם אני שמתי את הבקבוק, למה אני לא לקח אחד? שמת, זה הפקרת אותו. הקנית אותו לבעל הקופסה. לקחת, זה גזל. אבל אני אחזיר אותו עוד שעה. החזרת עוד שעה, היית גזלן שעה. היום זה צריך לשים לב, זה נראה כאילו קל, זה דבר שצריך לשים אליו לב. טוב, נחזור לסיפור. אז לא היה בקבוקי פלסטיק, ולא היה ברזים, ולא היה... אתה רוצה מים, אתה הולך עם קד. מי שאין לו קד, אוהו. מי שיש לו קד, נגיד הוא מפונק, יש לו קד, יכול ללכת לשאוב ולהביא. מי שאין לו קד, מה יעשה? כל פעם שצריך טיפה מים ירד למעיין. אותו אני נשתבר לו הקד, והתחיל לקטרג, וככה לאכול את הלב, ומה יהיה, ואיך יהיה, וכו'. כן? באו תלמידי הארי, הביאו לו קד. אמרו לו, תשמע, מה עשית? אתה בקיטרוג שלך, כמעט גרמת מכת הרבה לצפת. טוב, ההוא נרגע, התחיל לברך את העיר, חוזרים תלמידי הארי, יושבים עם הארי, פתאום רואים מכת הרבה מגיעה. אמר להם, הארי, אל תפחדו, יהיה בסדר. אמרו לו, רבנו הרבה, יאכל פה את כל התבואה, את כל הפירות, את כל העצים, לא ישאיר ירק אחד לרפואה. אמר להם, אל תדאגו, אתם עשיתם את החסד הזה, הקדוש ברוך הוא לא משיב חסד רקם. וכך מספר בעל הסיפור, שבסופו של דבר, בא הרוח קדים, העיף את הרבה, לא נותר הרבה אחד בכל גבול צפת. למה אני מספר את הסיפור הזה? להבין שאתה נוגע בחסד, אתה נוגע בשורש הבריאה. עולם חסד ייבנה. כשאתה נותן חסד למישהו, אין צדקה משתלמת עליה לפי חסד שבעזרת למישהו, היה צריך את העזרה, באמת עזרת לו, השפתחת צינור שפע שמשמיים. צינור חיים פתחת. עולם חסד ייבנה. העולם כולו נבנה, אין העולם עומד. שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל עבודה ועל גמות חסדים. כשאתה עושה חסד, אתה לא רק עוזר לבן אדם הזה, המסכן שצריך עכשיו את הקדים של המים, אתה בונה בעולם כולו. וזה אברהם אבינו. כשאברהם עושה את החסד, נכון הוא עזר לפלוני ולאלמוני ולשלמוני, אבל באותה שעה הוא הצמיח קרן ישועה. העמיד את העולם. העולם למד ממנו. עד היום, אפילו אומות העולם,
מתהדרים בחסד של אברהם אבינו, אומרים, למדנו מאברהם, גם אנחנו נעשה כמוהו. אז כמו שאמרנו פה, חסד צריך לעשות אותו במשפט, בצורה נכונה, כן? וכשהחסד הוא נעשה במשפט, אז הוא באמת, חסד השם מלאה, זה מביא ברכה לכל העולם, אבל באמת ההלכות האלה הלכות חשובות. מה יותר חשוב לאדם? חסד, מצוות שבין אדם לחברו, או מצוות שבין אדם למקום? מה יותר חשוב, אלה או אלה? אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, גדול העושה צדקה יותר מכל הקורבנות. היום אין קורבנות, נכון? אומר רבי אלעזר, זה יותר מכל הקורבנות שנאמר במשלי עשור, מצדקה ומשפט נבחר להשם מזבח. כך כתוב במשלי, שצדקה שהוא משפט שאדם עושה צדקה מדויקת, יותר טוב מקורבנות. כן? בגמרא מסכת שבת כתוב שזה כמו לימוד בית מדרש, גדולה הכנסת אורחים כי השכמת בית המדרש. מקום אחר כתוב שגדולה הכנסת אורחים מקבלת מן השכינה. אז כתוב באמת בפתח תשובה מביא, מה זה הכנסת אורחים? שבא לך איזה חבר לפטפט, זה לא הכנסת אורחים. זה נחמד שאתה מפטפט איתו. לא על זה מדובר. הכנסת אורחים הכוונה שאתה רואה מישהו שאין לו. אין לו איפה לישון. אין לו איפה לאכול. אין לו איפה להניח את הראש. זה נקרא הכנסת אורחים. כמו הסיפור של אברהם אבינו. על זה נאמר גדול מהכנסת פני שכינה. לא שאתה מתפלל, בא לך חבר עושה לך, היי, אתה אומר, טוב, אני אצא החוצה. אתה מתפלל, מישהו מקשה לך בפלאפון, אתה אומר, רגע, רבינו, שאתה מחכה דקה, אני צריך להתפלל עם מישהו. לא על זה מדובר. לא על זה מדובר. מדובר שזה באמת חסד לבן אדם. על זה נאמר שהיא גדולה יותר מהכנסת פני שכינה. עוד יש, אמרנו, הזכרנו כמה דברים של, שהם נקראים חסד, אבל באמת יש הרבה דברים שנקראים חסד. זאת אומרת, לא רק הדבר הזה, למשל, יש הרבה הלכות, למשל, לקט שכחה ופאה. לקט שכחה ופאה זה דוגמה של חסד, זה לא צדקה רגילה, זה כמו צדקה, אבל זה חסד, כן? או למשל, חכמנו אמרו, הכנסת קלה. מה זה הכנסת קלה? היום הרבה אנשים מבקשים תרומה להכנסת קלה. מה זה הכנסת קלה? כשאתה רואה מישהו ש... אתה רואה מישהו שאין לו במה, במה לחיות. אין לו אפשרות לסמלה, לאולם, לדברים כאלה. אין לו את האפשרות. אין. אז מה עושים? אז אני ראיתי כמה פעמים את הרב, מוציא מכיסו כמה פעמים לעזור להכנסת קלה. גם אם אדם דואג לשידוך למישהו, אז להכנסת קלה. זה חסד עצום. אומרים שאדם מקבל שליש גן עדן כשאדם עושה שידוך למישהו. למה? זה חסד גדול. ואני אומר לכם למשל, גם בזה צריך לדעת את ההלכות בצורה נכונה. שאלו אותי פעם, האם מותר לעשות שידוך לאנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות? אמרתי, למה? מה השאלה? אמרו, אולי הם לא ישמרו טהרת המשפחה. אלא, זה לא תפקידך. אתה קידמת אותם קצת, שהם יקימו בית, יהיה להם ילדים, יהיה להם משפחה, יעזרו אחד לשני. נכון, מה, אתה, כל שידוך, אתה, הכל יהיה 100%, לא יריבו פעם, סתום יריבו. אז מה, לא בגלל זה לא תעשה שידוך? לא, אתה תעשה את המבחינתך, אתה עושה את הקצת, זרעו לכם מצדקה, יצמח מזה חסד גדול. אני אספר לכם מעשה, פעם שאלתי את הרב, היה לא עליכם ולא עלינו, בצפת פעם, היום ברוך השם אין, חנות שמכרו לא כשר, חזיר. הגיעו עולים מרוסיה, ידעו, לא הבינו, פתחו חנות לבשר לא כשר, והיום אחד באה בעלת החנות, אומרת לי, הרב, אתה מוכן לשים לי מזוזה בחנות? האמת הזדעזעתי.
אמרתי, אני צריך לשאול את הרב. את התשובה, האמת ידעתי, זה לא שלא ידעתי, ידעתי. אבל רציתי לשמוע את זה מהרב באוזניים, אתה יודע, זה נשמע אחרת. שאלתי לרב, אמרתי לו, הרב, ככה וככה סיפור, מה, לשים מזוזה או לא לשים מזוזה? אמרו לו, בטח לשים מזוזה, ודאי, תשים מזוזה. חיזק אותי, טוב, הלכתי שם, רמתי רק שלא יצלמו אותי. באתי שם, אני זוכר יום שישי, שמתי שם מזוזה, אני זוכר שבאת הבית שמה כיסוי ראש. אבל ברוך השם, לא יודע מה קרה, מה המזוזה עשתה, אחרי חודש חודשיים נסגרה החנות. זה סיפור, אתה צריך לעשות, כל בן אדם אתה צריך לתת לו קצת את הסיוע שלו, ולאט לאט זה מתקדם, תחתן אותם, זה טוב. כששאלו אותי שאלה על חסד, מישהו אמר לי, הוא לומד בבית ספר, הוא לומד באוניברסיטה באיזה מקום, שם יש מבחנים של נאמנות. הוא אומר, באים אנשים, אומרים לי, תעשה חסד, תן לנו ככה להעתיק ממך במבחן. מותר או אסור? חסד, אני עושה חסד לבן אדם, בן אדם רוצה. חסד, אבל זה באמת רמאות. מה זה רמאות? אתה עוזר, נגיד, לומד, נגיד, לומד רפואה. אתה עזרת לו לבוא את המבחן, הוא באמת לא יודע טוב את הרפואה. אחר כך בן אדם הזה יפגע באנשים על ראשך. איזה חסד זה? זה חסד בלי משפט זה. ומה, איזה חסד זה? אתה רואה לפעמים מסוממים עומדים בצמתים, מבקשים כסף. אתה נותן להם כסף, קונה בזה סמים. איזה חסד זה? אין, החסד שאנחנו רוצים אותו, זה חסד עם משפט. לא חסד בלי משפט. נותנים דלק לחמאס. איזה חסד, אנחנו עוזרים להם. רק אחר כך החמאס, הדלק הזה, אחר כך שורף לחסדות, זה כבר לא, לא אחריותי. מה לא אחריותי? אחריותך ואחריותך. לא, אין שליח דבר עבירה. זה לא ככה, חביבי. אדם עושה חסד, צריך להיות חסד עם משפט. אתה לא עושה חסד בלי משפט. אוהב השם צדקה ומשפט, חסד השם עלה הארץ. אם אתה עושה צדקה ומשפט, אתה עושה צדקה בצורה נכונה, אז בסוף אתה זוכה למלאה הארץ. כל המציאות כולה מתברכת מהחסד הזה, כי זה חסד אמיתי, חסד שהוא חסד עם משפט. יש שאלה. אם עולם חסד ייבנה, ואמרנו שעל שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה והגמות חסדים, אז מה הדין? מה יותר חשוב? גמות חסדים או לימוד תורה? אז יש בגמרא כתוב שיש בזה קושיה. פסוק אחד אומר, כל חפציך לא ישבו בה. פסוק אחד אומר, כל חפצים לא ישבו בה. מה זה לא ישבו בה? בתורה. יש מי שאומר, כל חפציך, העסקים הפרטיים שלך, הם לא שווים אפילו דבר אחד מדברי תורה. זה שאומר, כל חפצים לא ישבו בה, כל המצוות, גם חפציך, גם חפצי שמיים, הם לא שוות לדבר אחד מדברי תורה. גם חסד. אז גמרא מקשה, סתירה, אומרת הגמרא, יש הבדל. אם זה יכול להיעשות על ידי אחרים, לא מותר עליך. אבל אם זה לא יכול לעשות את זה אחרים, זה כן מוטל עליך. למשל, יש סיפור בגמרא, על אחד ששלח את הבן שלו לציפורי, ללמוד תורה. שמע שהבן שלו, במקום ללמוד תורה, עושה חסדים. זה נותן צדקה פה וגמח פה וקובר מתים. אבל מה אתה חושב שאצלנו בטבריה אין חסדים? שלחת לך לציפורי בשביל שתלמד תורה? לא בשביל שעשה חסדים. לא שחסד הוא לא טוב, הוא טוב מאוד. טוב מאוד, אבל אם אין מי שיעשה, תעשה אתה. אבל אם יש מי שיעשה, זה לא מוטל עליך. אז לכן כתוב, מבטלים תלמוד תורה להוצאת המת ולהכנסת קלה, באמת דברים אמורים בשאין לו כל צורכו. אבל יש לו כל צורכו, אין מבטלים. וכל שהם מתעסקים בתורה, חייבים להתעסק איתו. זאת אומרת, אם אתה לומד תורה, ואין מי שיתעסק, תפסיק מלימוד תורה, לך תעזור. אבל אם אין, אם יש, אתה פטור.
אלא אם כן, אתה במקום זה סתם מתבטל, לך תעשה את החסדים, זה הרבה יותר חשוב. עוד יש כלל שאומר, לפעמים יש חסד של קלה, יש חסד של קבורת המת. מה יותר ממה? אז כתוב, מת וקלה שפגעו זה בזה בדרך, לא עלינו, מעבירים את המת מלפני הקלה, וזה וזה עוברים מלפני מלך. וזה כשיש לך את שניהם, אתה אומר, כבוד הקלה יותר חשוב, הלוויה תחכה. אבל מי שהיה לפניו מת וקלה, ויש שתי מצוות, ואין אף אחד מי שיעשה, מניח את הקלה ומתעסק למת. נאמר, לב חכמים בבית אבל. זאת אומרת, אל תחפש את המצוות הנחמדות לך. זאת אומרת, אני אחפש טוב, אני לשמח, אתה גם אני אוכל בדרך איזה מנה, וגם אני... לא, זה לא השיקול. השיקול הוא מה צריך יותר. איפה שצריכים, מקום שאין, השתדל להיות. גם מצוות השבת אבדה היא מצווה שיש לי של חסד. וגם אותה אנחנו מקיימים במצוות עשה מן התורה. הגמרא אומרת, מה נקרא השבת אבדה? השבת אבדה, כל אחד חושב, הלכתי ברחוב, ראיתי ארנק, החזרתי לבעלים, השבת אבדה, זה נכון. אבל יש עוד הרבה השבות אבדה. הגמרא אומרת, למשל, אם אתה רואה מישהו שזכה בפיס, אבל מה, הכרטיס נמצא בכיס, או נמצא בארון, הוא לא יודע שהמספר שלו זכה בפיס. ואתה אומר לו, היי חביבי, המספר שלך זכה. או אתה אומר לו, תשמע, יש הנחה בעירייה בשבילך, לך תיקח. כן? או, אכן, זה הדרך. אומר לו, עצות טובות שמועילות לו. זה נקרא השבת אבדה. פקיד בבנק, אומר לבניין, תשמע חביבי, יש לך חסכון, תוציא אותו עכשיו, תקבל על זה בונוס. זה השבת אבדה. השבת אבדה אליו דווקא שאתה אומר לבן אדם, נפל לך ארנק. השבת אבדה שאתה אומר את העצה הנכונה שעוזרת לו לקבל את הזכויות שלו. יש לך בביטוח לאומי את הזכות הזאת והזאת, לך תעשה אותה. זה השבת אבדה. והשבת אבדה זה אחת המצוות שקשורות לגמות חסדים, וכמו שאמרנו, אלה דברים שאין להם שיעור. זאת אומרת, אלה מצוות שאדם עושה אותם, אלה מצוות שאין להם, שאין להם שיעור. וכתוב בהלכה, מי שעבדה לו עבדה, וגם לחברו עבדה עבדה. כן? אם לא יכול, אם יכול להביא את שתיהם, מה טוב? למשל, ברח לו החמור שלו, ברח השכן שלו החמור שלו, של החבר שלו. שני החמורים ברחו, לי ולשכני. הלכתי לחפש, אני רואה את שניהם. בסדר? אם יכול לחזור עוד שניהם, חייב להחזירם. ואם לאו, מי קודם? עבדת עצמו או עבדת חברו? מה? אומרת ההלכה, כך כתוב בחוש המשפט, רס המחדלת, יחזיר את שלו שעבדתו קודמת לעבדת אבי ורבו. שנאמר, אפס כי לא יהיה בך אביון, אתה אל תהיה אביון, ואף על פי כן, אומר השולחן ערוך, למרות שכך הלכה, יש לו לאדם להיכנס לפנים משורת הדין, ולא לדקדק ולומר שלי קודם, אם לא בהפסד מוכח, ואם תמיד מדקדק, פורק ממנו עול גמילות חסדים, וסוף שיצטרך לבריאות. אתה רגע, מה אתה אומר? אני מקיימתי את ההלכה. אתה אמרת שאפס כי לא יהיה בך אביון, עבדתי קודמת לעבדת חברי. למה אתה אומר שאני לא בסדר? אני בסדר גמור. נכון. התורה ציוותה עליך, אומרת לך, זה אתה חייב, זה אתה לא חייב, אבל לא חרבה ירושלים, אלא על זה שנהגו במידת הדין. נכון שאתה לא חייב, אבל... דורשים מהאדם בהלכה, כך כתוב בהלכה, אתה תעשה לפנים משורת הדין. אתה תעשה חסד לפנים משורת הדין. למרות שעבדתו קודמת לעבדת חברו או לעבדת רבו, אתה תעשה לפנים משורת הדין. אל תדקדק בדבר. וחלילה מי שמדקדק בדבר, כתוב פה, לא רוצה לחזור על הפסוקים שכתוב. זה למד אותנו שהתורה מלמד אותנו גם כן, לא רק מה שאתה חייב.
גם מה שאתה לא חייב. תתרגל תמיד להיות לפנים משורת הדין. כתוב על דוד המלך, והיא דוד עושה צדקה ומשפט לכל עמו. משפט וצדקה לכל עמו. הגמרא מספרת, אחת מסכת סנהדרין, איך היה עושה משפט וצדקה, הגמרא דנה בזה, כל מיני אפשרויות בגמרא, איך היה משלב את המשפט והצדקה. זה מה שראינו קודם, שהמשפט והצדקה, זה לא רק בונה עולם, עולם חסד ייבנה, אלא זה גם בונה את מלכות בית דוד. כי המלכות שלנו, ציון במשפט תיפדה, ושווה בצדקה. המלכות, הגאולה שלנו, תלויה בשילוב הזה הנכון, של צדקה נכונה, ולא צדקה לא נכונה. צדקה שהיא מוכוונת למקומות הנכונים, בשפע גדול, ברוחב יד גדול, ולא צדקה שהיא מוכוונת למקומות הנכונים, וכל הפרשה שלנו, מלמד אותנו מה זה צדקה נכונה, מה זה צדקה לא נכונה. יהי רצון שנזכה, שיתקיים בנו, ציון במשפט ייפדה ושווה בצדקה, ונזכה לגאולה שלמה בקרוב, אמן ואמן. רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר. שהכל נהיה בדבר. Hola.